ישנם לא מעט סיפורים בברית החדשה שממש קשה לקחתם ברצינות. היום נבחן אחד מהסיפורים הללו ונראה מדוע לא ייתכן שיתרחש כפי שהוא מתואר בברית החדשה. הסיפור שנעסוק בו היום הוא סיפורם של המאג'אי, החכמים מן המזרח, שבאו להשתחוות לישו התינוק. הנה הפסוקים הרלוונטיים מתוך הבשורה על פי מתי, פרק 2, פסוקים 1 ו-2. בעת שנולד ישוע בבית לחם יהודה, בימי הורדוס המלך, באו לירושלים מאג'אי מן המזרח. שאלו, היכן מלך היהודים אשר נולד? כי ראינו את כוכבו במזרח, ובאנו להשתחוות לו. הבעיה המרכזית בסיפור זה צריכה להיות ברורה לכל מי שיש לו ידע בסיסי באסטרונומיה. כוכבים עולים במזרח, נעים לרוחב הרקיע ושוקים במערב. הם עושים זאת מדי לילה ללא יוצא מן הכלל. נקודה חשובה במיוחד שבדרך כלל מוסתרת על ידי המתרגמים, כולל בתרגומים העבריים הנפוצים ביותר, היא תרגום שגוי של המילה היוונית מגוי. בדרך כלל מתרגמים אותה כאנשים חכמים, אך זה איננו פירושה. המילה מגוי היא תעתיק של המילה הפרסית שפירושה כהני דת זורואסטרים. במילים אחרות, מתי פרק ב' פסוקים 1 ו-2 אינם מספרים על 3 חכמים, אלא על 3 כהני דת זורואסטרים שבאו להשתחוות לישו התינוק. הנקודה הזאת חשובה מכמה סיבות. סיבה ראשונה היא שמדובר על כהני דת פגנים. זכרו שהנצרות היא דת סינכרטית, דת השואבת מושגים מדתות אחרות, ולכן כל הסיפור הוא קריצה חזקה לכיוון הדת הזורואסטרית. הסיבה השנייה, החשובה לנו יותר היום, היא היות האנשים כהנים זורואסטרים, מציינת עבורנו את מקום המוצא שלהם, פרס. תארו לעצמכם קבוצה קטנה של 3 אנשים היוצאים ממרכז איראן, נעה לבדה דרך מדבריות נרחבים, הרים גבוהים, אזורי סכסוכים, ומונחת אך ורק על ידי כוכב. אם הם באמת עוקבים אחרי אור שמימי כלשהו, המסע שלהם אמור להימשך יותר מ9 חודשים, וזאת בתנאים אופטימליים. אם קבוצה שכזו ביקשה להספיק את לידתו של ישו, היה עליה להתחיל את מסעה עוד לפני היווצרות ישו ברחם אימו, כשהיא נעה רק בלילות וכאשר הכוכב נראה מערבית לה. יש לקחת בחשבון שהיו לילות ללא ירח, סופות חורף, סופות חול ומעברי הרים בלתי אווירים. כל אלה היו מאלצים אותם לעצור שוב ושוב. בנוסף, יש לקחת בחשבון סטיות מסלול כדי להימנע מפורעים או מאזורי שליטה של מעצמות עוינות להם. כל אלה מוסיפים גם מרחק וגם סכנה. לבד מכך הם נושאים מזון, מים ובגדי חורף נוספים, והגמלים שלהם זקוקים למנוחה תכופה. מקורות המים לאורך המסלול נמצאים במרווחים גדולים מאוד, מה שהופך כל קטע למסע מסוכן ומאתגר מבחינת הישרדות. גם בתנאים האופטימליים ביותר, מסע כזה דורש תכנון קפדני, מזל רב וסיבולת יוצאת דופן. אם הצלחתם לעקוב אחרי כל זה, אתם ודאי מבינים עד כמה הסיפור הזה מופרך לחלוטין. אבל אם זה עדיין לא מספיק, הברית החדשה מוסיפה בפסוק 9. הם שמעו את דברי המלך, מדובר במלך הורדוס, והלכו, והנה הכוכב שראו במזרח התקדם לפניהם עד אשר בא ונעמד מעל למקום שבו נמצא הילד. כלומר, לפי הברית החדשה, כוכבו של ישו הפסיק לנוע עם יתר גורמי השמיים, ולאחר פגישתם של המאג'אי עם הורדוס בירושלים, שינה פתאום את כיוונו דרומה, עד שעצר בדיוק מעל האבוס של ישו בבית לחם. אם המסע של כהני הדת הזורואסטרים לא היה מופרך מספיק, הרי שהרעיון שכוכב נע כרצונו ועוצר מעל בית אחד הוא כבר אבסורד מוחלט. בנוסף, חשוב מאוד לזכור שהורדוס רצה להרוג את ישו התינוק, ולאחר שהוריו נמלטו עמו למצרים, הורדוס, לפי מתי 2, פסוק 15, רצח את כל הילדים הזכרים מתחת לגיל 2 בבית לחם ובסביבתה. כאשר ראה הורדוס כי התלו בו החכמים, זאת אומרת כהני עבודה זרה, רגע זד מאוד ושלח להרוג את כל הילדים שבבית לחם ובכל סביבותיה, מבני 2 ומטה. ובכל זאת אנו נציע פתרון קטן לתעלול האסטרונומי והרצחני של מתי.
הכוכב שאחריו עקבו אותם כהנים עובדי אלילים, הכוכב שהוביל את הורדוס לרצוח אלפי ילדים קטנים לפי הברית החדשה, לא היה כוכב רגיל. זה היה כוכב מיוחד מאוד.